שלום, קוראים לי ליאור ואני מנהלת אתר קליק שבעיר האתרים. היום אני אראה לכם איך להיכנס לאתר שלי ומה עושים בו. דבר ראשון, האתר שלי נראה ככה. טוב, אז נתחיל. יש לי ערוץ. הערוץ הזה הוא שייך לאתר. זה הערוץ. ועכשיו אנחנו ניכנס לאתר. כמו שאתם רואים, צריך פה שם משתמש וסיסמה. אז אני אכנס למשתמש שלי. אוקיי. זה המשתמש שלי ואני מנהלת את האתר. אני עושה פה כל מיני דברים כמו משחקים, בנקים, חנויות, פורום, צ'אט וירטואלי, צ'אט רגיל ומשימות. יש גם את מדריך אתר קליק. במדריך אתר קליק יש לנו, כתוב ככה: שלום לכולם וברוכים הבאים למדריך של אתר קליק. כאן אנחנו נסביר לכם על האתר. בואו נתחיל. 1. יש לנו את מנהלת האתר ושמה ליאור, שזאת אני, וגם יש את תות. הוא מצוות האתר, יש לו גם משתמש לחוד. יחד עם ליאור. אם תצטרכו עזרה או שאלה לגבי משהו, תשלחו למשתמש שלהם הודעה. למטה אפשר לשלוח למשתמש שלהם הודעה. עכשיו, אפשר לשלוח לי, לליאור, או לתות. נגיד שאני רוצה לשלוח עכשיו לתות. איך עושים זאת? לוחצים על המעטפה. עכשיו, אני שולחת הודעה. נושא, נגיד אני רוצה לדבר איתו על המשימות שבאתר. עכשיו, אני כותבת לו את מה שאני רוצה. היי תות, יש לנו עכשיו שתי משימות. משימת סוכות ומשימת שמחת תורה. מחר ביום רביעי אני רוצה למחוק את משימת סוכות. שלום ולהתראות, וכפי שאנחנו אומרים באתר, ויום קליקון. שלחתי לו הודעה. עכשיו, אם אתם רואים שיש לכם במעטפה כתומה ומספר, פה כתוב את מספר ההודעות ששולחים לכם. אם המעטפה כתומה זה אומר שיש לכם הודעות חדשות. אם המעטפה לבנה זה אומר שאין לכם. טוב. תות שלח לי את הדבר הבא.
שיניתי את שם הכסף לקלקל בלי להודיע לי. שינית את שם הכסף לקלקל בלי להודיע לי. לא נורא, זה בסדר, גם השם בסדר. עכשיו, תגובה להודעה אני יכולה לכתוב להודעה כמו שעשינו מקודם, או שאני יכולה מחיקת הודעה שאפשר למחוק אותה. עכשיו, כדי שזה באמת יעשה לי מחיקה, אני צריכה ללחוץ על הדף הזה X. עכשיו אתם רואים, זה מופיע לי מעטפה לבנה, זה אומר שאין לי הודעות חדשות, ו-0, אין לי הודעות חדשות. טוב, זה מה שהיה חשוב שתדעו. ככה אפשר לשלוח לכל מיני משתמשים. חוץ ממני ומיטוט, יש גם הרבה משתמשים. כמו למשל קרן, סוכות, רועי ועוד. יש לנו הרבה משתמשים שאפשר לשלוח להם. אם אני נגיד רוצה לשלוח לרועי, אני לוחצת על רועי, ועכשיו מראה לי פה את העמוד שלו. איך אני רוצה לשלוח אליו הודעה? ליד המשתמש מתחת כתוב שליחת הודעה, אני לוחצת, תדאם, כמו שעשינו מקודם. נגיד עכשיו אני רוצה לשלוח לו בנושא על עצמו, ואני כותבת היי רועי, מה שלומך? מה קורה? להתראות ביום קליקון. שלח הודעה. נשלח. תודה רבה שהייתם איתנו היום. בהמשך יהיה לכם עוד סרטונים איך עושים כל דבר. שלום.